הכדור, הנה אמרי, הוא צריך לעצור, אני לא בטוח שהוא יעצור, הוא לא כזה טוב. יפה, תביא עוד בעיטה? זה הולך להיות בעיטה חזקה. עצרתי באמצע הסרטון רק להזכיר לכם לא לשכוח לשים לייק ועוקב. בוא נבדוק. יפה! זה שוער... טוב, זהו, אנחנו הולכים לקנות כפפות. הוא הולך להיות בין השוערים הכי טובים מהילדים. בוא נראה את הבעיטה חזקה. אם הוא יצליח, הוא הכי טוב. האמת שאני יותר טוב ממנו, אבל בואו נבדוק את זה. יאללה, אמרי. איי. כאילו זה קשה, אני גם צלים אבל גם בועט. ואני גם בועט ברגל החלשה. אז זה לא כזה טוב.